אנחנו כבר מוכנים לצאת לדרך? כן, כבר טיפלתי בכל ההספקה פה. איפה הקפטן של הספינה? כן, איפה הקפטן? הפלגת התענוגות הזאת לא תפליג מעצמה. מגיע! אני כבר מגיע! היי, אסור לך להיות כאן! תפסתי! קפוץ פנימה, מיק. גמרתי לסדר את הסיפון כרגע. לא, חכו לי! היי! חבר'ה! תראו, הנה קוף קופץ שם! היי, זה אני! חבר'ה! אתה לא מרגיש לפעמים שהם באמת מנסים לתקשר איתנו? וואו! מיקי הבין בדיוק על מה דיברתי! מיקי שלי! הקוף הזה, הוא שוכב בארסל שלו ומנמנם. אתה צודק, מיקי, הוא באמת נראה חמור. חכו לי! עכשיו תראו איך הקוף הנחמד הזה רוקד. זו בטח עונת החיזוק שלהם. וואו, גם חכם מאוד וגם ג'נטלמן. בואו! או, מיקי, אתה נורא נורא מתחשב. הזה, והוא נורא כועס. זהו. אני? לא, או הוא שם. מיקי, תיזהר. אנחנו נציל אותך, מיק. מיקי, מיקי, הכל בסדר? די, די, אני בסדר. אני מציע לרכב וליהנות משאר ההפלגה. שמעתי שיש בהמשך יופי של מפלי מים, חברים. בהמשך? מפלי מים? יש לנו עכשיו, נכון חבר'ה? אתה כל כך צודק, מיקי. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.